המלקוש, כתבה וקי זקן. רגע לפני שנגמר החורף, מחכים למלקוש. עוד לא תם שירו של חורף, חילוזון עוד לא נרדם, ורוח עודנה נושבת בין גלי הים. עוד אין בחוף הים צעדי אדם. עננים אחרונים מתאספים, באים וחולפים. עננים מעופפים בשמיים נשברים, אלו העננים האחרונים הנשברים לפני שבאים עננים לבנים. ענני חורף אפורים את השמש מסתירים ונשברים, בשמיים רק הנשרים על פסגות הערים. וכאשר שמש תפרוץ ענן וקרן על פסגה תצנח, כולם יגלו את צבעי הקשת ואת צילו של ההר. רגע לפני שהחורף נגמר, האוויר עוד קצת קר, מחכים למלקוש. עוד לא תם שירו של חורף, חילזון עוד לא נרדם, ורוח עודנה נושבת בין גלי הים. עוד אין בחוף הים צעדי אדם. מחכים למלקוש כולם, אחרון וחביב, מבשר בואות של חג אביב. נשיקה משמיים, כתבה זקי זקן. מתבונן ירון מהחלון, וזה לא עושה לו טוב. ירון רואה עננים לרוב, אך אוהב הוא רק צהוב. נו מה יהיה עכשיו? מה יעשה כיצד יאהב? ומדוע נעצב ועל מה נפלו פניו? ירון יצא אל הגשם להתקרב אליו. והרוח במעופה וענן מפיל טיפה. והנה זו נשיקה צנחה מן הגובה, מן השמיים, ישר על השפתיים. טיפת מים, נשיקה על השפתיים. ביום טוב, הקסם רב, אך נשיקה כזו שווה זהב. טיפת מים, נשיקה על השפתיים. חוק על אר, כתבה ריקי זקן. שם על ההר
איפה שאת הירוק רואים חזק מכל מרחק. חבוי שם, הצחוק. בין צעדים קטנים של חרדונים. שם, על ההר, איפה שהרוח נושבת חזק מכל מרחק. חבוי שם, הצחוק. בין שירת הדבורים, בין מעוף פרפרים. איפה שקשת בענן, נפגשת עם השמש. חבוי שם, הצחוק. שם, על אר ענק, איפה שהד נשמע חזק מכל מרחק. תצחק. חרדונים בפסגה, כתבה זקי זקן. חרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים מגזע אל גזע, עוברים לתת בהם רק מבט זריז, הם מרשים. ממהרים אל ענפים גבוהים, מה רואים מן הפסגה? הם לא מגלים. בפסגה הם אדונים, החרדונים. מהפסגה הם המתבוננים. הם יכולים לנוח שם עד שיהיה להם חם. אולי בפסגה המרשרשת מחכה חרדון מזוקן, והוא מספר סיפור ישן שרק הוא יודע לספר לחרדוני הפסגה. הסיפור גורם לחרדונים להתעורר ולרוץ מהר יותר מגזע אל גזע. והחרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים, ממהרים החרדונים. טיול עם לירון, כתבה ריקי זקן. זה היה יום של קיץ, יום יפה שיגעון. הלכנו לטייל, אני ולירון. בלי כיוון מיוחד, יצאנו לצעוד בטבע, יד
ביד. לירון כל רגע עוצר, מפרח לפרח עובר, לכל פרח ריח אחר. הוא אומר, לירון שמח, עוצר ליד כל פרח, ומרח ריח, ומרח ריח. ובזמן של לירון מדבר עם פרחים, אני מרים אבנים גדולות, מחפש חיות קטנות. הנה חיפושית, אמרתי ללירון, אני מצאתי אותה, אני ראיתי אותה ראשון. לירון אמר, זה נכון, ואני ראיתי אותה שני. לירון אמר, החיפושית חברה שלי. אמרתי ללירון, זה נכון, וגם שלי. לירון חברי, הטוב מכולם. לירון החבר, הטוב בעולם. מגיע מרחוק ולא מוותר, ויש לו צחוק משחרר. אין כמו לירון, אין כמותו חבר. לפעמים אנחנו מתחפשים לחייזרים מכוכב אחר. מדברים רק בסימני ידיים, מבינים זה את זה כפליים. וכשהחללית עוצרת שעון, וחיפושית היפה רוצה לישון, משתקף ירח, ולירון סיים לרחרח כל פרח. אנחנו נפרדים. ואני קורא, ביי פרצוף פרח. אמרתי ביי ראשון, ולירון אומר, נכון, ואני אמרתי שני. אין כמו לירון, אין כמותו חבר, ויש לו צחוק משחרר. ענן צחוק, כתבה ריקי זקן. רוח הביאה, ענן עד פה. רוח הורידה, ענן לחלון. אמרה ביי ביי, נשבה רחוק. השאירה, ענן צחוק. הצצתי, לא ידעתי, עם הענן, ידידותי. לא הייתי בטוח אם הוא ענן חובר, הוא מביט בי, אני מסתתר. ענן בחלוני, נותרנו לבד, הענן ואני. והרוח הלכה, מי יגיד לי מי, האם הענן שנשאר פה עמי? האם הוא ידיד או שמה כועס? שהשאירה אותו פה הרוח ונשבה לה למקום אחר. הוא מביט בי, אני מסתתר. אני ואנני על עדן חלוני, מתחבאים ויוצאים אחד אל השני.
והופ, קפצנו שנינו. עכשיו שנינו התופסים. הרוח השאירה ענן צחוק, וכעת שבה רוח מרחוק. שב הרוח אל ענן, אמרה היי היי, הגיע הזמן. איפה הרוח? ענן למרום. ביי ביי ענן, שלום.